של הבעל. ובבית? נראית כמו נביאה הבעל, היא נראית. חלוק עם אקונומיקה. שמי שם כסיורו שזה לטלטל פה מפחית. שם. הלכות דרקולה, הלכה למעשה. חברותה של בלבלת. לא, מה... אני לא רוצה... לפני שומע בחורים, אני אומר, אנחנו חיים בעולם השקר. חיים בעולם השקר. לא, מה, אחרי זה, מה החברים יגידו? מה החברים יגידו? רבותה, יש כאלה שהוא נפגש עם מישהו, הוא לא מחשבן מה הוא אומר, מה יגידו החברים, איפה הגענו, איפה הגענו, זה נקרא יהדות, זה נקרא יראת שמיים. רבותה, סליחה שאני נשמע פה בעל תשובה, סליחה. סליחה שאני מדבר על יהדות, סליחה שאני מדבר, סליחה. סליחה שאני מדבר על אלוקים, סליחה. וראה בך ערווה דבר ושב מאחריך. רבותיי, אני הבטחתי 5 דקות. אני חייב עוד שיוף קל. זוכרים את הסיפור סיפרתי לכם עם אשתו של אחד מהגדולים? שהבת שלה השתתחה עם מישהו, שיצאה עד יקירי שמיים, אחרי זה היא ראתה שהוא צולה והיא רצתה אותו, באה לאבא, אבא רצה אותו. והאמא אמרה, לא, אני לא רוצה אותו. למה? בחור צולע? מה פתאום? מה חסר לך? למה שתקירי בחור צולע? שיקח מישהי צולעת כמוהו. אמר לה, גברת, אותה, אני מתחוכם. והוא בחור שמדברים על הגדולות ונצורות. אמרה, גדולות ונצורות. בסדר, שיקר גם בחורה גדולה ונצורה. אמרה, גברת, את מפסידה ספר תורה? ספר תורה, בפרוכת, אני רוצה חתן. באותו לילה הם דיברו, בבוקר היא באה להגיש לבעלה לשתות קפה לפני התפילה. היא התגלגלה במדרגות. עם כל ה... כל המגשים, הכוסות, בום פעם, דינג דגה בום בין, דינג בום בום בום, דינג בום, התגלגלה, אמר, היא חזרה הביתה עם גבס, כל הרגל גבס. אמר לה, אשתי יקרה, אולי תעשי חשבון נפש, למה גבס, אזרחי ישראל. אמר לה, אני כבר עשיתי תשובה, זה בגלל שהגשתי לך קפה לפני התפילה. אומר לה, תחשבי שוב, קפה מותר לפני התפילה. משנה ברורה סימן פ"ט. אמר לה, אתה מתכוון אולי ל... אמר לה, כן, לרב. הם עשו שידוך, ומי זה החתן הזה? רב חיים מצאנז, דבר חיים מצאנז, הוא החתן. סתם נפלא במדרגות. מה את עושה קפה, לא קפה? הבחור ישיבה לפני כמה זמן, היה מגיע לשיעורים קבוע שם בפתח הדביר. בתקופה שהייתי מדבר אש על המכשירים. אמרתי, שמע, אתה נפלת קשה, תיזהר, תיזהר, לקוים שאלה שונא זימה, תיזהר, שונא זימה. הוא עבר תאונת דרכים, השם ישמור ויציל, מסכן. הלכתי לבקר אותו, אמרתי, עכשיו אחרי פעמיים שבקרתי, אמרתי, שמע, מה למדת מזה? אמר, הרב, עכשיו אשר יצר שלי זה אחרת לגמרי. איך הוא הבין בדיוק את המסר? אה? כן, סיפר יהודי, אני באחוז הסיפור באחוז? לא, לא, באחוז, תזכיר לי איך זה התחיל, הסופר סתם, כן, הסופר סתם, אם אני אתן, תזכיר לי, סיפור ששמעתי שבוע שעבר בליל שישי. סופר סתם, שיש לו מכשיר כשר. מי שאמר לו, מה, עזוב, אתה שתי יודע, אין דבר כזה, סופר סתם, היום צריך וואטסאפ. אה? רגע, אבל רגע, מי דיבר איתו? הוא שמקשה דיבר איתו? שחבר שלו שאל אותו. אמר לו, שמע, חייב וואטסאפ, אני חייב וואטסאפ, אין מה לעשות, שמע, תהיה וואטסאפ, בלי זה אין עבודה. תקשיבו טוב, זה סיפור, חבר'ה, זה סיפור, זה הדור שלנו, בדיוק הסיפור הזה. אמר לו, רגע, מה? אמר לו, שמע, אי אפשר להיות סופר בלי וואטסאפ. יש לך שאלה בדיבוקים, יש לך שאלה בהכרח כתוחות, אתה חייב לשלוח וואטסאפ. יש סופר בלי וואטסאפ? מה לעשות? מה לעשות? זה הפרנסה של הבן אדם. אמר לו,
ואם ישמעו שיש לך וואטסאפ ויש הרבה צדיקים שבגלל זה לא יקנו, מה אתה עושה? בוא נשמע, פרנסה זה מהשמיים. יש לשולי רן שיר, אתם מכירים את השיר הזה? הם קוראים לו טמבל, הם קוראים לו טמבל, על הכיסן, עכשיו הטמבל. זה טמבל! הוא עושה וואטסאפ לפרנסה? אה, ואולי, לא, אני לא משמע. אלוקים, אלוקים. היום ונורא, זה ככה אנחנו נראים. רוצים להקים בית של תורה, והאישה קונה פאה ב-20,000 שקל, זה נקרא בית של תורה, להעמיד דור ישרים. יבורך. דור ישרים יבורך, אחי. דור ישרים יברח? לא יבורך. כמובן, יש כאלה חושבים שרק כיסוי ראש וזהו הכל. זה לא רק כיסוי ראש, כן, כיסוי ראש והכל בצנוע. בקיצור, רבו ישראל, יהודי צריך לחיות את מה הקודש ברוך הוא רוצה, וזה היה רב בעדני.